שלום לכם, הרי החדשות, אנחנו במהדורה מיוחדת לסיקור מסיבת העיתונאים שכינסה ההסתדרות הרפואית בישראל. במסיבת העיתונאים, בנוכחות כל נציגי התקשורת בארץ, סקרו ראשי הרי את הסיבות להחרפת המאבק נגד הסעיפים בפרק הבריאות בחוק ההסדרים, אשר עומדים לפגוע ברפואה הציבורית בישראל, ברופאים ובמטופלים. בחוק ההסדרים השנה, כמו גם בשנה שעברה, אין שום בשורה, אין תוספת תקציבים. מערכת הבריאות במדינת ישראל נמצאת כל הזמן בדיאטת רעב. אפשר לדבר הרבה על המצוקות של מערכת הבריאות בישראל. כל אחת ואחת מהבעיות האלה היא בעיה, אבל המקור של כל הבעיות האלה הוא תת תקצוב כרוני של מערכת הבריאות על ידי משרד האוצר. משרד האוצר מייבש את מערכת הבריאות. המצב שהגענו אליו הוא מצב בלתי נסבל. אנחנו באים פה להגן על מערכת הבריאות הציבורית ועל החולים. אנחנו קוראים לריבון, לממשלת ישראל מפה, רבותיי, צריך להשקיע יותר כסף במערכת הבריאות הציבורית. חסר לנו רופאים ראשונים, רופאי משפחה, חסר לנו מאוד מאוד רופאי ילדים, חסר לנו רופאים ייעוצים, במיוחד בפריפריה. ולכן כל הצעדים האלה שמתכננים בחוק ההסדרים, הם יפגעו לא רק ברופאים בתי חולים, הם יפגעו גם בשירותים בקהילה. רבותיי, תוארנו היום משום שכל המערכת, ואני משוכנעת שכולכם מדברים עם כולם, אם זה מנהלי בתי חולים, אם זה מנכלי קופות, אם זה חולים, חושבים שאנחנו נמצאים בקטסטרופה וחושבים שהחוק ההסדרים ואני אגע בו עושה רק דברים גרועים למערכת. מישהו נתן ערובה שהתפוקות במערכת יעלו? מישהו אמר לך בוא נבדוק שיהיה לנו איזשהו תמריץ לזה? אין שום דבר, יש סיסמאות, יש אמירות, ויש עוד דבר שגם את זה צריך להגיד, לנסות ולצייר את הרופאים כאילו באים לדאוג רק לשכרם. הודענו על השבתה של מערכת הבריאות כי הגיעו מים עד נפש. אי אפשר יותר לסבול את הצעדים של האוצר בצמצום של המערכת הבריאות, בצמצום של היכולת שלנו לטפל בחולים. אנחנו דורשים משאבים, אנחנו דורשים לבטל את הגזירות בחוק ההסדרים, ואנחנו ממשיכים במאבק. עד כאן הסיכום עם סיבת העיתונאים של הרי. אנחנו כמובן ממשיכים לעקוב ונעדכן אתכם בכל התפתחות.